ילדים בבית כל הזמן, ויהיה לנו קשה לנקות לפסח השנה. מה המינימום? מה המינימום שאפשר לנקות לפסח? מה המינימום? מאוד מאוד פשוט. אבק הרי זה לא חמץ. זה ברור. אז מה צריך לנקות? תנסי לחשוב במקומות שבהם יכול להיות חמץ. כשבית עם ילדים, חמץ עלול להיות גם אם יש להם מגירה או משחק, כי ילד יכול להיות שלקח לו איזשהו חטיף והלך לשחק, ואז תוך כדי החטיף נשאר שם, ואז החמץ נשאר בבית, וחלילה עוברים על איסור של בל ייראה ובל יימצא. אז תחשבי באיזה מקומות הילדים עשויים להסתובב. במקומות הללו, שם את מנקה את הבית ומנקה מחמץ. עכשיו, נזכור היטב בארונות. אז רוב הבגדים הרי, לפני שאת מכניסה לארון, את מכבסת. הכיבוס הוא ניקיון מעולה מחמץ. ואז אחרי הכביסה, לפני שמניחים בארון, מוודאים שהארון נקי. והנה, אז גם אם את חששת שאולי הילד יחביא איזשהו חמץ, אבל הארון הזה יכול להיות בקלות נקי, אם מתארגנים, ואנחנו שלושה שבועות מראש, ניתן להתארגן היטב. נשאר לך המטבח ופינות מקומות של האכילה, בהן ניתן להסתדר גם כשהילדים בבית, ואדרבה, שתפי אותם, תחנכי אותם למצוות ביעור חמץ, תני להם תפקיד שהם יהיו, אתה אחראי על זה, את אחראית על זאת, כל אחד מהם יהיה אחראי על דבר מסוים, וכך ניתן יהיה ביחד איתם לנקות את הבית ולבאר שוב מחמץ, לאו דווקא מאבק, ניקוי ועברור הבית, שימרי את זה להזדמנות אחרת. כדאי אגב לערב את הילדים בביעור החמץ, לתת להם כל מיני משימות. בוודאי, כן? בוודאי. לעשות איזה משחק כזה? בהחלט, אתה משתף אותם. כל ליל הסדר הוא לצורך העניין שיתוף הילדים עם פעולות, גם עם משחק. אתה בעצם משתף את הילדים ונותן להם לעשות את הפעולה הזאת, את הפעולה הזאת. ישנן עדות שהאבא לוקח סק על הכתף ומתחיל לצאת, עבדים היינו. אתה עושה פה פעולה חווייתית, אז גם ביעור חמץ, בהחלט. תשתף את הילדים, תני לילדים את הלגו או הפליימוביל, אתם אחראים על הניקיון. יכול להיות שאחר כך תצטרך לנקות אחריהם גם את המשחק וגם את הסביבה. אבל בינתיים שיתפת אותם וקיימת אותם, קיימת איתם את המצווה, ואפשרת להם, חינכת אותם להיות חלק מהדבר. שווה הכל. אז אנחנו מדברים על ילדים.